אם הוא רואה שראובן רוצה לעשות שותפות עם שמעון בענייני מסחר, ושמעון אין מכיר טבע ראובן. הוא מכיר היטב את שמעון שלא חושש על ממון אחרים מפני טבעו הרע, יזהיר לראובן שלא ישתתף עם שמעון, וגם בזה יזהר שיצטרפו כל התנאים מלכות רכילות. ואם כבר ישתתף עמו בגלל שלא הכיר אותו, תלוי בזאת. אם הוא יודע שדבריו לא יתקבלו, אלא רק לעניין לחוש שידע להיזהר בחשבונות, וישגיח בכל עניין ועניין לא לבוא לידי הפסד, אז צריך לגלות לו בתנאי שישלמו כל התנאים. אבל אם הוא רואה שדבריו יתקבלו בעיני השומע, ועל ידי כך יבוא הפסד של ממש לשמעון, כגון שראובן יבטל השותפות או שער ענייני היזק, אסור לגלות לו. ודע עוד שמאוד שצריך להיזהר מלייעץ לאדם לעשות שותפות עם מישהו, אם הוא יודע איזה נזק שיכול לצאת מהשותפות, כגון אם השותף הוא או אינו אדם נאמן, כן? אותו דבר והוא לעניין שידוך. אם אומן שמבררים אצלו עליהם, כי כל האיסור של רכילות הוא ללך ולהרע לו, אבל להפך, כגון להרע לרובן ולייעץ לו לעשות לו שותפות עם שמעון או להשתדך איתו. והוא יודע שאם הדבר היה נוגע לו עצמו, היה מתרחק מאנשים אלו, אז יש איסור גמור לייעץ לחברו בזאת, כי הוא בכלל לפני עיוור לא תיתן מכשול. שאמרו חז"ל שלא ליתן לו עצה שאינה הוגנת, שהרי אתה בעצמך יודע שאותו פלוני הוא רמאי והוא מרמה וכך וכך, ויש לו טבע רע והכל, ואתה בעצמך לא תעשי איתו שותפות. ואתה הולך ומייעץ למישהו אחר כן לעשות עם אותו אחד שותפות, הרי זה עצה שאינה הוגנת. ויש אנשים שנכשלים בעניין זה מפני נגיעות אישיות. כן, יש לך אינטרס לשדך ביניהם. והוא אבון חמור, כי חמדת ממון מעבירם על איסור דהורייתא. אם הוא רואה שאחד רוצה להשתדך עם פלוני, וידוע לרואה כי לחתן יש חסרונות עצומים, והמחותן אינו יודע מזה דבר, ואילו היה יודע, לא היה מתרצה לשידוך, צריך לגלות לו. אך ידע שיש בזה המון פרטים, ועל כולם צריך לשים עין, לפני שיתיר לעצמו דבר זה, גם לא ילמד את עצמו כולה מעניין לעניין. וקודם שיתחיל הרב בביאור דין זה לכל פרטיו, הוא יבאר את המכשולים המצויים בזה, ואפילו שאין טעם להעלותם, כי הם מאוד פשוטים, כן אומר הרב, אין טעם אפילו לכתוב אותם, כי זה מאוד פשוט לדעת שזה אסור, אבל מפני גודל הקלקול המצוי בזה, יבאר אותם הרב הקדוש. מאוד צריך להיזהר ממידות הגרועות שרגילים לגנות צד אחד לעיני הצד האחר על דברים שאין בהם ממש. כגון, אם החתן איש תם, שאינו מבין בהרמומיות בני אדם, או שאינו מתלוצץ כשאר הבחורים בגילו, מיד מפרסמים אותו בעיר לשוטה ופתי, עד שלעיתים מבטלים את השידוך עבור זה, וכיוצא בזה רעות רבות, יחרט השם כל שפתי חלקות עבור זה, כי לא די שהם בכלל מספרי לשון הרע, נקראים מן התורה בעלי מוציאי שם רע, כיוון שהוא שקר, ואפילו אם היה אמת גמורה
היה צריך בשביל לספר את כל הפרטים, כל התנאים היה צריך בשביל לספר את זה. וכן, ללך ולגנות צד בגלל מעשה אבותיו, גם כן בכלל לשון הרע. ואתה אומר הרב, יחזור לבאר את מה שהוא התיר בתחילת סעיף ד', כן? שקראנו מקודם. אם החתן יש לו חסרונות עצומים, יש הבדל בין החסרונות. אם החיסרון מצד חולי הגוף, והמחותן אינו יודע בגלל שהוא חולי פנימי שאינו נראה בחוץ, פשוט הוא שאין איסור רכילות לגלות, כמובן בהתקיים כל התנאים. ויש עוד אופן שצריך לגלות לו. אם נשמע לחתן שיש בו אפיקורסות חס ושלום, צריך לגלות לו. ועל זה נאמרו סמוכין, לא תלך רחיל בעמך, אבל גם לא תעמוד על דם רעיך. אבל אם החיסרון הוא מצד מיעוט חוכמת התורה שיש בו, אין צריך לגלות לו, כי הוא הפסיד את עצמו, שהיה לו להוליכו אצל בעלי תורה, שינסו את כוח חוכמתו בתורה, ומזה שלא עשה כן, נתרצה בחתן כמו שהוא, והוא הדין לגלות לחתן על המחותן, אם יש חולי פנימי בקלה, שאין ניכר כלפי חוץ, ואילו היה יודע החתן לא היה מתרצה לשידוך, יכול לגלות לחתן אם נתמלאו הפרטים, ואין בו משום איסור רכילות. וכן אם נשמע על בית המחותן שהוא בית פריצות, שהוא סיבה גדולה להרוס על ידי זה את תכלית הנישואין, צריך לגלות לו את זה. גם אם לא נשלמו כל התנאים, רק שיתבונן קודם את דבריו, אם דבריו יהיו נשמעים, כי בשידוך מצוי שלא ישמע לו החתן, ואחר כך יבוא לידי רכילות. אבל אם הוא מכיר לפי העניין שהמחותן מרמה לחתן בעניין הנידוניה או המזונות, מאוד צריך להתיישב בדבר לפני שמספר לחתן, כי צריך לזה כמה פרטים. אחד, שיתבונן היטב שמרמה הוא באמת, שיקיר בעצמו את טבעו הרע שלא משלם, או את גודל עניותו, או ששמע ממנו בעצמו שאינו מתכוון לקיים הבטחתו. 2. צריך לדעת בבירור שאם החתן היה יודע מזה, לא היה מתרצה לשידוך, כי פעמים רבות החתן רק רוצה להוציא מהמחותן את מה שיש. אבל אינו תלוי בזה עיקר השידוך, ובאופן כזה ודאי לא שייך היתר לספר לו, אלא אם כן דבריו יהיו תועלת לחתן להוציא ערבות מהמחותן על ידי התחייבויותיו. 3. שמצד החתן לא תהיה רמייה, כי אם גם החתן מרמה, יצא זה בזה, הוא פשוט שאסור לגלות לו. ומלבד פרטים אלו צריך את כל שאר התנאים הרגילים. לכן אין למהר לגלות, כי אם אחר שיתבונן בזה היטב שנשלמו כל התנאים. ואם הם כבר השתתחו, והוא מכיר לפי העניין שהמחותן ירמה את החתן בעניין הנדוניה או המזונות, תלוי בזה. אם הוא רואה שהחתן לא יקבל את דבריו, אלא לעניין נחשוש בלבד, שימצא עצה שהמחותן לא ירמה אותו, או שהוא יודע שהחתן לא יעשה דבר על פי עצמו, אלא רק על פי בדין, מותר לגלות לו אם הושלמו כל התנאים. אבל אם הוא רואה שדבריו יתקבלו בעיני החתן, שיבטל השידוך מיד, אסור לספר לו, כי אין מצוי שיתקבצו כל התנאים יחד. ולפעמים יצויר שמותר לגלות, אם יודע שלמשודכת יש מחלה פנימית, אשר אינה גלולה לכל, והחתן אינו יודע מזה. אך צריך להיזהר שהושלמו כל התנאים, ואם לא ידע את הדבר מעצמו רק שמע מאחרים, אין לו לגלות אלא רק במקרה שיודע שהחתן לא יעשה דין לעצמו
אלא יחוש ויחקור היטב. ואם הוא יודע את בית המחותן שהוא בית פריצות, צריך לגלות, ואין צריך לזה שום פרט מהתנאים. ואפילו אינו יודע מעצמו, רק שמע מאחרים, גם כן צריך לגלות. אך שיזהר שלא יאמר בלשון שיהיה משמע שהוא בעצמו יודע דבר זה, אלא בלשון שמעתי כך וכך. אומר הרב, שהיה בדעתו גם להביא עוד מקרים לעניין אומן ושכיר ומשרת, אך מפני הוצאת הדפוס כי רבה וטרדת הזמן נמנעתי מזה, אך כללו של דבר, האדם צריך לשים לב על דרכיו ובפרט על מוצא פיו, לא להתערב בעניינים שבין אדם לחברו, אלא אם כן ידע בבירור את העניין לעמיתו ולכוון לתועלת, ולא מצד צנאה, לראות את הנולד מדיבורו, שלא יצא מגדר הדין חס ושלום, ואז השם יהיה בעזרו שלא ילקט בפח היצר, וצור ישראל יצילנו משגיאות ויראינו מנפלאות תורתו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.